אנחנו סופרים את המתים, את העירותים, את הבתים שנשרפו, את הפרחים שנקטפו, כל מחבל שכבר הושמד, את המטרים לממד, וכמה ילדים השאיר אחריו, המגד. אנחנו סופרים את הימים למלחמה, את החוזרים לאדמה, את קמטי האימהות, את הדמעות, את החזיתות, סופרים את החטופים, את החיילים העטופים, את הפרצופים מהקיבוץ, את הדקות, את החילוץ, את היפות והיפים שרקדו עד הפיצוץ. אנחנו סופרים את הזקנים, את המכות, הסכינים, הצלקות, האזעקות בשטח אש, עסוקים בלספור כמה זמן יעבור עד שנתחיל להתאושש, סופרים את המרחק המשוגע בין העם להנהגה, לחוסר השפיות, ומתי להזזל הם ייקחו כבר אחריות. אנחנו סופרים את כל מי ששונא, את מי שמגנה בשם זכויות אדם, שאומר שגם וגם הידיים הנאורות שלו מלוכלכות עכשיו בדם, סופרים את הסיוטים, את תביעות הדם על הרעיתים, וכמה מתים התווספו מאז אמש, אבל תגידו איך סופרים את כל מי שמת בנפש. תכף היום יעבור, ונמשיך לספור גם את לוחמי האור, את כל מי שהתגייס, שהתאפס, שהבין שמפה אפשר רק לטפס, שזה הנס, אנחנו כאן, בזכות כל מי שנתן, שחיזק את הכוונה, שחיבק בלי הבחנה, שעבר ימים שלמים עם אפס שעות שינה, שהזכיר לכולנו מה כוחה של אמונה, וכמה אנשים טובים יש במדינה.